היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. יש לי טיפ קטן שלי זה עזר מאוד כי זה מה זה מעצבן. אתן יודעות שאני עברתי להשתמש בג'לים, בצבע ג'ל ופחות בלק ג'ל, ומה שקורה, כל הקופסאות מלוכלכות היסטרי, למרות שאני די שומרת על ניקיון. אתם לא מבינות כמה זה דביק פה, אצלי הקופסאות לא שוכבות אלא הן יושבות בצורה הזאת, קשה לי לפתוח את המכסים, הכל מלוכלך ודביק מגיל. ואני רוצה לראות לכם טיפ קטן, משהו שאני כל פעם עושה בקופסאות ושומרת עליהם, ומאוד נעים לי כבר לפתוח אותם ולגעת בהם ולא את הדביקות המגילה הזאת. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אתם מכירות את הקופסאות של הג'לים שהם כולם כבר מלוכלכות בג'ל, במיוחד הגליטרים, וזה מאוד מקשה לעבוד עם זה כי זה נראה כל כך כל כך לא יפה. וגם מקצועית, שאני מתחילה לעבוד עם לקוחה ואני פותחת, זה נורא דבוק. גם עכשיו אני מרגישה את כל הדביקות וזה ממש לא נעים לי. אז איך אני בעצם מתחילה לנקות אותם ולהחזיר אותם למצב שהם נראים טוב? אני אוספת את כל הג'ל שנמצא במכסה. לא תמיד יש, כי יש לי ג'לים שאין לי במכסה עדיין. אם יש משהו שהוא שארית כזאת, אני מוציאה את זה לגמרי. מאוד חשוב לנקות את זה טוב, אני גם תכף אסביר לכם למה. אני אקח רגע מגבון, אני אוציא את הכל. אין מה לעשות, לפעמים תוך כדי עבודה אין הרבה זמן, וזה מגיע באמת למצב כזה, למרות שהקופסה היא מדהימה. בשביל לשים את הג'לים, הקופסאות שלי אף פעם לא שוכבות, הן כולם בעצם עומדות, אבל לפעמים מלחץ מעבודה זה מה שקורה. אז מה שאני עושה, אני מנקה, מוציאה פה את הכל, אני לא נוגעת פה, לא מנקה את זה. לאחר שסיימתי, יש שתי אופציות, או שאתן לוקחות בעצם פט קוטנה עם אלכוהול ומתחילות לנגב כאן את הכל, והכל יצא נקי ומבריק לגמרי, כאילו הקופסה היא חדשה. או שאני חוסכת את זה ואני בעצם הולכת לנגב ולנקות עם מגבון, כי המגבונים הם עם אלכוהול. אז במקום לבזבז את הפדיות קוטנה שלי, אני פשוט לוקחת מגבון ומנקה את כל הקופסאות, פשוט בשביל חיסכון יותר. אז כל אחד באמת שתעשה מה שנוח לה. מגבון טיפה ליותר קשה, אבל הוא מנקה כמו שצריך, וזה מה שחשוב. אז מה שאני עושה, אני מנגבת את הכל מסביב עד שזה לגמרי נקי. זהו, אז אחרי שניקיתי את הכל, למרות שאפשר עוד טיפה, אבל בסדר גם ככה, והכל נקי עם המגבון, מה שאני עושה עם המכסה, אני רק יוזיז מפה את הג'ל כדי שהאור של ה-UV לא יראה אותו. אני מכניסה את זה למכונה, אני אכניס רגע את היד, אני אזיז גם את המכחול, ואני בעצם מייבשת את המכסה. יבש, ואז מה שאני עושה, מה שיש לי כאן שאריות שלא הצלחתי להוציא אותם בגלל שזה יתייבש, אני מקלפת את זה, ואז זה גם נקי פה כי זה יבש. אתן רואות את ההבדל, פה זה עם ג'ל ופה זה חלק, כי אני מקלפת את זה בצורה הזאת. כדאי מפעם לפעם לעשות את הניקיון הזה בקופסאות. אתן רואות, זה הרבה יותר קל לקלף את זה מאשר להתחיל לנקות כאן את כל הדפנות. את מה שבפנים יותר אני לא נוגעת בזה, אבל מה שיש כאן אני מוציאה, כי המכונת UV LED יפשה לי את הג'ל בכל הדפנות שלו.
זהו. עכשיו אני בעצם יכולה לסגור את זה. אני רק אקח שנייה מגבון. וואי, כמה שהג'ל דביק, זה משהו. ואז אני לוקחת מגבון, והכל נסגר לי יפה. וואי, איזה כיף, וואי. מקודם הזה היה קשה לי לפתוח, תראי איזה כיף. וואי, איזה כיף. זהו. זה הטיפ שלי, בנות. לשמור על, על הקופסאות של הג'ל, על המכסים, בכל מה שקורה לנו בזמן עבודה. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.